הנשמה שלכם התחברה לאמנויות לחימה? כל העולם במה וכולנו שחקנים, אמר פעם איזה מחזאי מפורסם. ואכן יש משהו ביצירת עולם של סרט או קולנוע שנותן מעין דימוי והבנה על העולם הזה שאנחנו חיים בו. היום נמצאים איתנו בחוט המקשר, במאי טלוויזיה וקולנוע, שנמצאים הפעם מעברה השני של המצלמה, ונשמע איך הם הגיעו להכרה בריבון העולם, ונעסוק בשאלה האם יש קולנוע יהודי אמיתי, ומה זה בכלל אומר, האם יש לו שפה ייחודית או שונה, ומה בכלל מביא את אנשי הקולנוע לחיפוש עצמי. אז יושבים איתנו דן בן חכון, שביים את התוכנית הדוקומנטרית חוזרים קדימה, ותוכניות אחרות בטלוויזיה הישראלית, ועם השנים גם עבר תהליך של תשובה שניצת דווקא בנאחר, בבית כנסת רפורמי. אופיר דרי, יליד בית שען, שמיותו נער ראה את עתידו בקולנוע, למד בסם שפיגל, שזה נחשב, עכשיו, אחד מבתי הספר הרציניים בארץ, ודווקא דרך הבימוי הגיע לתובנות על אלוקות. ואוהד גל עוז, במאי של סדרות שונות, ביניהם בוס בהזוואה, הרווק, וכל מיני תוכניות מיוחדות, דוקו ריאליטי, שגם הוא עבר תהליך של התקרבות לעצמו ולאלוקיו בעקבות הרייטינג. אוהד, אז מה, תספר לנו איפה גדלת, מה הרקע? אני גדלתי בבאר שבע. בית, מה? בית חילוני. מה זה חילוני? אבל יש חגים קצת וזה? מאוד, אמא שלי הייתה מדליקה נרות בערב שבת, הייתה סעודת שבת, לא הקידוש או משהו כזה. אבל נרות זה כבר הרבה. אמא שלי הייתה צמה ביום כיפור, אמא שלי הייתה נשאית של היהדות בבית. נשאית של גן היהדות. היא הייתה נציגה של ה... של הוועד, וגדלתי, ילדות של ילד לא מחובר. אני גיליתי בגיל צעיר שיש לי דיבור עם השם. כן? איך גילית? בגיל מאוד צעיר. היה לי אח שנפטר, שניתי בן שש או שש וחצי, משהו כזה. פניתי לשם. מה אמרת, אתה זוכר? הייתי עושה את העסקאות של ילדים, שסדר את העולם, אתה יודע. העולם נהיה עצוב וכואב, אז אתה יודע, תעשה ככה, תעשה ככה, תיקח, תחליף, תסדר. הלכתי קצת עם כיפה, הלכתי כאילו הייתי קצת... אמרת, אני אלך עם כיפה וזה סדר את העולם קצת? היה לי דיבור איתו, והוא לא התבצע. ויצאנו, רבתי איתו לתקופה ארוכה. נראה לי, אולי הוא אמר, לא רוצה שתכיר אותי כזה שטחי, אתה אומר, ואני עושה, וזה, בוא, תכיר אותי לעומק. אני יותר מורכב ממה שאתה חושב. בדיוק ככה. תראה, מהעולם הזה אתה לא יכול לברוח. אם יש בך את הקול הזה, אתה לא יכול, אבל אתה יכול רק להיאבק איתו. אז נאבקתי איתו, אתה יודע, אם בעניינים של... אז כשהייתי סטודנט, אז הייתי סרט על בית המקדש, אבל זה הסרט על בית המקדש, שהוא כאילו... הוא שולל את המקום. הבנתי, ברור. כאילו, מאזורים האלה. ואז חטפתי כפות כמו שצריך, אתה יודע, אני... קיבלתי במזומן על הגישה הזאת. כן, אתה מרגיש? אתה מרגיש שחטפת? באיזשהו אוף, זה לא שאתה חוטף, כן, אתה מקבל איזה צמצום. תכף נדבר על זה, תכף נדבר על זה, תזכור את הנקודה הזאת. אופיר, דרי, בן חכון, מה קורה? זה מרוקאים כאילו, שגדלו בבית מסורתי מאוד? עושים קידוש ומעשנים סיגריה אחרי זה. כן, כאילו, אבל יש כבוד, כן, יכולים עם הג'ל לבוא לבית כנסת ואחרי זה ללכת למועדון. בערך. כן. אופיר? הבית הפרטי שלי, ההורים שלי הם, כמו בבית שען, זאת אומרת, הם די הושפעו מהקיבוציקים. כן? בצל, אתה, לא... האחים או ההורים? ההורים. זאת אומרת, ההורים שלי לא... ההורים שלהם היו שומרי מסורת, שומרי תורה ומצוות, אבל לא, הם לא ראו את זה כ... הם הפסיקו את זה באיזשהו שלב. אופיר, אני קצת מכיר אותך. כן. סיפה הרבה ביצירה שלך, סבא וסבתא מופיעים. כן. מה זה, אתה חושב שזה החיבור שלך? אני... היה לך גלגול לזה? אני עברתי איזושהי, כאילו, במרכאות טרגדיה בחיים שלי. אני עד גיל 7-8 גדלתי בשבט מרוקאי בבית שען, שכל העולם שלו מתחיל בבית של סבתא, נגמר בבית ספר גלבוע, וזה כל המרחב החיים שלי. כבשים, מראה, שחיטה, סבא כזה, עולם אחר. בקט, כמו בסרט, ירושלים. מקום עירוני, מנוכר, בלי משפחה. אבא שלי נשאר בבית שען, אמא שלי עבר לירושלים. היה איזו תקופה ארוכה שהם חיו בנפרד, ואני בשבילי כאילו
כאילו הייתי באיזשהו סרט, הכניסו אותי לסרט אחר לגמרי. איפה העולם שהכרתי? אני חושב שזה גם קשור לתשובה שלי באיזשהו מקום, הקטע הזה של להבין שמוציאים אותך מאיזשהו מקום, מהפריים הזה שאתה מסתכל עליו, ומכניסים אותך לפריים אחר, ואתה מבין שהעולם יש לו הסתכלות קצת, אתה יכול להסתכל על הדברים מבחוץ. אנחנו נדבר על, על ההסתכלות הזאת, אנחנו דיברנו על זה גם עם הסופרים שהיו פה, על המקום של הבמאי והסופר, בהקבלה לקדוש ברוך הוא, כשהוא מנהל את העולם, כשהוא בונה תסריט, כותב תסריט. אז אוקיי, אז אותך עקרו והגעת לירושלים, מסכן, אבל היום אתה גר בירושלים ואתה לא... זה גם לא, זה... ברוך השם, זכות ירושלים. בטח. דן, אתה גר בירושלמי. ברוך השם. אתה גדלת בירושלים? נולדתי, גדלתי ירושלמי ברמה חבריי ושסה גידיי. תספר לנו על הילדות שלך. אני גדלתי בבית מסורתי, כמו כל ילד מרוקאי. קידוש, חגים, אבל אחרי זה רצים לראות את ביתר באימקה. שבת עושים קידוש, ישר לאימקה. זהו, עד גיל מאוד מאוד מאוחר חייתי ככה. אחרי הצבא רק התחילו הנכוחות של היהדות, התחלתי לקרוא קצת, הייתי בטיול בארצות הברית. כיפור זה כיפור, תמיד לאורך כל החיים כיפור זה היה כיפור. כשהגעתי לארצות הברית הגיע כיפור, חיפשתי בית כנסת, ראיתי איזה מגן דוד על הכביש, אמרתי זה בטוח בית כנסת, אני אלך לשם. הכנסתי לבית כנסת רפורמי. ראיתי שם מקהלה, הגברה, נשים גברים, חזנית. אמרתי, טוב, זה לא יהדות. לא יודע למה, החלטתי שאני חוזר לארץ מהטיול הזה, אני מתחיל לשמור שבת. מה? כן. בעקבות, באותו רגע, בשנייה, בכיפור הזה. מה, זה עשה לך זעזוע? פחדתי, התחלתי ממש, ישבתי שם ופחדתי, ראיתי שם, אתה יודע, אנשים מרובבים, מדברים על עסקים, כאילו בית יום כיפור, אתה יודע, תקיעת שופר, אנחנו ממש כאילו עוד שנייה... אתה זוכר את זה מהילדות כמשהו... נורא, כי זה חיית מסגב. ימים נוראים, כאילו, למרות שהבית לא היה ממש דתי. טוב, אבל יום כיפור זה יום כיפור, צמים. כן, כולם. יש לחץ. אצלכם לא צמו ביום כיפור? תשמע... לא יפה להגיד בטלוויזיה. בסדר, היום... תחתכו את זה מהעריכה. לא, לא, צמו, צמו. צמה, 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 צמה לך, נפשי. היינו צמאים, צמאים, כולנו. צמנו, או אם לא צמנו, לפחות היינו צמאים. אז מה? אז זהו, שם בעצם זה התחיל. הייתי חילוני שומר שבת. ולאט לאט עוד פעם... לא הבנתי, אבל מה, שראית את זה, זה זעזע אותך, ואתה אמרת, אני חוזר לארץ, אני מתחיל לשמור שבת? למה? מה, איזון? האמת היא שכמה, איזה חודש וחצי לפני זה, קיבלתי איזושהי חוברת, אני חושב שקראו לה תורה מן השמיים, של הרב זמיר. ושם היה שם את כל הסוגיות הידועות של איזה דג. תורה, מדע, וזה, כן. ואמרתי, טוב, זו חוכמה שאני לא יכול להתמודד איתה. זה משאיר אותי כזה קטן, יש משהו מעבר לזה, ואני צריך לתת לזה מקום. אבל החיבור, כנראה שהחיבור של החוברת עם החוויה הזו בבית כנסת הרפורמי, גרם לי לרצות לשמור שבת. באמת התחלת לשמור שבת? בעיניים שלי זה היה לשמור שבת. הפסקתי ללכת לראות לבלות, הפסקתי ללכת לראות כדורגל. זה לא עשה אותך עצוב? לא, דווקא לב. שלך נעים? כן. לא הרגשת שאתה קורבן של ההחלטה שלך? לא, ממש, שמחתי על זה. היה לי 24 שעות עם עצמי, הייתי קורא הרבה, ישן הרבה, אוכל, ממלא כל... וההורים איך קיבלו את זה? בסדר גמור. בשלבים היותר מאוחרים הם קצת נבלו מזה, אבל בשלבים הראשונים זה דווקא היה להם נחמד. כן. מה, ממה נבלו? כל עוד לא הפרעת להם, הכל היה בסדר, עד שהתחלת להעיר להם? כל עוד לא ביקשתי להתחתן בהפרדה ולא זה, אז זה לא הפריע להם, אבל... כאילו, בשלבים הראשונים זה לא הציק להם, כאילו, בסדר, זה לשמר שבת. נשים פלטה ונגמור עניין. כן. הסבא וסבתא היו? סבתא שלי, אני כאילו הכרתי רק את הסבתא שלי, השאר נפטרו כשהייתי ילד, תינוק, ילד. אבל הסבתא שלי הייתה צדיקה. צדיקה, משהו, משהו. אחת מילה בדבר. מי יודע? אנחנו לא יודעים. אז אוהד, אז אתה אמרנו, אמרתי לך לזכור את הנקודה, איזה נקודה? אמרתי לך לזכור, זוכר אותה? כפות. כפות, קיבלת כפות. כן. הלכת אנטי, היית אנטי וקיבלת כפה, והבנת שזה כפה? לא. אבל אמרת שהיה לך דיבור עם השם, ואתה בתקופה, ואז הכחשת אותו. כשהייתי ילד, כן, כשהייתי ילד אמרתי אין, אתה יודע, כאילו... איזה כפות קיבלת? צמצומים של החיים, בוא נגיד שזה... אפשר לדבר עליהם? כן, כאילו, אני אדבר על הרגע שבעצם, איך פתאום חזרתי, כאילו, מתי נפתח לי. כשהייתי, אחרי שהתחתנתי, והיינו קשה להיכנס להיריון. והיה מאוד, היינו קושי. כן. והרופאים, ואתה יודע, וכל, נכנסים לתוך כל העולם הזה, וזה מקום שפעם ראשונה חזרתי לדבר.
כאילו לבקש ממנו. מהקושי, אה? כן. הקושי פותח לך את הפה. כן, מהצמצום, וגם מהמקום שאתה יודע שאוקיי, מי יעזור לי עכשיו? מאיפה באמת? ואז זה לקח רגע, אבל מאותו מקום, הילד... סלח לי שאני נזכר במשהו מצחיק, אבל תוכל לצלם לספר. לא, אני גם לא הייתי דתי, אבל... שאשתי בפעם הלידה הראשונה נכנס המרדים לעשות לה פידורל. אחרי זה, ברוך השם, ילדה בלי הפידורל. אבל היא באה עם פידורל, בא רופא פוזל, עם משקפיים כזה שלחתית של ערה, כאילו סרט, כמו כאילו עשו לי מתיחה. הוא בא ככה, עם מזרק כזה, שלום, אני מרדים. ואמר, אני רואה מחט ענקית, הולכת להיכנס לה בחוט שדרה, אמרתי, הלכתי ישר החוצה, השם התברך. אחד לקרוא תהילים, לא קראתי, תהילים, מתפלל. מה קרה? אז הנה, כן, זה פותח את הפה. בחדרי הולדות זה הרבה קורה. זה אינסטינקט, כאילו, אתה חוזר למקום, אתה מבין שאין כוח אחר, אין מישהו אחר יכול להשפיע. אצלי זה ממש חזרה לזה, לקח לי עוד איזה... הרבה שנים, זה היה לפני, נניח, 16 שנים. כי אולי יש הבנה ש... שמה שמעורר שם בחדר לידה, אולי זה כהבנה, כי המפתח של הלידה זה בידי השם, כך אומרים. כן. כמו, כאילו... אתה מבין שיש מקומות שאתה רואה את, את הקצה של הכוח שלך, ושל כל העולם שמספרים לך שיש לו עוצמה והוא שולט. כן. אתה קולט שבסופו של דבר נשאר רק תפילה. מה נשאר לבן אדם? באמת של האמת. מה נשאר לבן אדם? רק תפילה. זה מתחבר למה שגם בבימוי, אתה אמור לשלוט בעולם שאתה יוצר. כן. ומה לעשות? הקפות האלה שקיבלת בחיים, אתה מקבל את זה גם בעשייה של סרטים, בהתחלה, שאתה מתחיל, אתה חושב שאתה שולט בעולם. השחקן הזה יגיע לפה, המצלמה תהיה ככה, ההוא יהיה זה, בדיוק יהיה גשם, והשמש תזוז כשאני ארצה. כן. אם לא, עושים אותי. ואז אתה מגלה ש... תשמע, הדברים לא מסתדרים. ההוא מאחר, הגשם לא יורד. ואיזה טרקטור מתחיל עם רוורס. אם אתם רוצים רעש של טרקטור, רוצה עם מצלמה, אתה תצלם, יש רעש של טרקטור מוכן. לא תכנת את זה, בסיור לוקיישן זה לא היה. לא היה. אז אתה פתאום קולט שאתה לא שולט בהכל. ובמאי, באמת, במאי טוטלי רוצה לשלוט בהכל. אתה לא משאיר מקום. אז אתה לא מכניס אותו לחוסר אונים? אתה לא, בדיוק, זה חוסר אונים, תסכול, כעסים, מריבות עם הצלם, כי אתה, מה קורה? למה הדברים לא קורים כמו שאני רוצה? אקשן, נו. כן. במאי זה תפקיד יכול להיות שתלטני, אה? משהו. יכול להיות, כן. אם לא יודעים לקחת אותו מהמקום של, שיש במאי מעליי, זה יכול להיות... ענווה ולוויים זה כאילו קונפליקט, זה לא... אבל אתה צריך למצוא את הדרך הנכונה, כאילו... אתה מסכים עם זה שהענווה וקונפליקט זה... כאילו, מהמקום שלי אני לא חווה את זה ככה. אני דווקא מאוד מאמין לבוא משוחרר, רגוע, לצאת לקדוש... לא, אבל אתה לא מרגיש שזה מתנגש? זה לא אומר שהוא דווקא מתנהג ככה. הוא אומר שזה מאתגר את המקום הזה. לא יודע, אני לא מרגיש את העניין הזה של הצורך לשלוט או משהו כזה, לא יודע. בן אדם רגוע, נו, מה אתה עושה? שומר את העצבים לאיפה שצריך. אבל אין לך לפעמים דברים שאתה מדמיין משהו בראש ופתאום לא בא לסט. יש המון, המון, אבל אני לא נלחם. אני לא מנסה להתעכב. אתה מבין שזה מעט השם וזה מדויק? שזה הדיוק? לפני כמה זמן עשיתי איזושהי תוכנית, וחשבתי שהדמות ששם היא תפורה להבול, אני לא רוצה להגיד שמות כדי לא לפגע באף אחד. ואני מגיע לבית אחרי זה יומיים צילום, רואה קצת החומרים, ואני אומר, בוא נה, זה לא זה, זה לא זה. עכשיו, קופולה יכל לעצור סט של מיליונים ולהחליף במאי אחרי כמה ימים, אבל אני לא קופולה, ואני גם לא רוצה לעשות את זה לבן אדם, כאילו, איפה המוסריות? זרמתי עם זה, סיימתי את הצילומים, שברתי את הראש בעריכה, ובסוף יצא, ברוך השם. השחקן כאילו התלבש טוב? כן. לא במאי, כן. אחד הדמויות ב... כן. לא כמו שדמיינת, זה לא נתן סיפק את הסכום. ברוך השם, אבל השם... אמרתי, לא אכפת לי, אני לא הולך להעיף את הבן אדם. אז מה, אז הנה, זה נקודה יהודית, כאילו, נקודה של מידות. אתה תעדיף לא לפגוע בבן אדם ושידפק לך סרט, לעומת אני יודע שיש במאים, וגם יודעים אותך את זה בבית ספר לקולנוע, שהדבר הכי חשוב פה זה הסרט. אין לי את נחמד עכשיו, מידות טובות, ואהבת אחר כמוך. בסם שפיגל זה כאילו אתה הולך בבית המקדש, והקולנוע זה ה... נכון, זה... הכהנים הגדולים צועדים בבית המקדש של אל הקולנוע, ואתה... זה הדבר הכי חשוב בחיים. מסכים איתו? זה מה ש... מסכים עם זה לגמרי. איפה אתה למדת? סם שפיגל גם. גם סם שפיגל. כאילו שזה הדבר הכי חשוב ביותר, ואנשים זה לא...
זה חשוב להתחשב בהם. לעשות את זה בכזה... לא, אבל אני ראיתי אנשים שלא אכפת להם, בן אדם יעמוד עכשיו 10 שעות, הוא צריך לכוון את הפריים בדיוק עם המצלמה, לא מעניין אותו שזה יהיה. אבל זה קנאות מקצועית, אתה יודע, שאתה עושה משהו, אתה טוטלי בו, יש אנשים טוטליים, יש אנשים פחות טוטליים. זה נכון שמהמקום הזה, אבל זה עניין, זה לאו דווקא הנקודה היהודית. אני חושב שההתייחסות לקולנוע כדבר הכי חשוב והכי, היצירה שזה דבר, כאילו זה הדבר, הדבר בעולם, זה נובע מזה כי אנשים לא יודעים שיש, זאת אומרת, שזה לא הדבר הכי חשוב בעולם. כשאתה מגלה שיש, זאת אומרת, ההיררכיה היא לא בדיוק כזו, אז אתה בקונפליקט. אבל בן אדם, אני יכול להבין אותם. וגם, אגב, כל החבר'ה האלה שלומדים שם, זה לא באים מקטע של שנאת אדם. לא, ברור שלא. אבל הקטע הזה שהם... יש להם מטרה, יש להם רוצים... כן, יותר מזה, אני חושב שהם כן מכוונים למוסר האלוקי, הם כן רוצים, הם חותרים לטוב. למוסר. יוצרים בדרך כלל... לא יודע אם הוא אלוקי, הם מכוונים למוסר. למוסר, לא האלוקי, נכון. אבל היוצרים מחפשים... למוסר, ואז הם הולכים, לעשות סרטים נגד ישראל, וזה למוסר, בשם המוסר. כן, אבל החתירה היא באמת לחיפוש האמת. זאת אומרת, יוצר, כשבן אדם בא ליצור משהו, הוא בא לחפש, כאילו, הוא שואל שאלות והוא רוצה לענות תשובות. כן, אמת, תלוי מה האמת. אז אוהד, אתה גם היית חזק בתוך העולם הזה של רייטינג, כן. של אלילות. כן. כן? תוכניות כן. ריאליטי כאלה. תספר כן. לנו קצת על התוכניות האלה. עשיתי כל מיני תפקידים, הייתי עורך ראשי ובמאי של תוכניות. איזה תוכנית? אני אחת, זה מי הבוס? הבוס בסבא זה תוכנית שביימתי ו... מעולה. נכון. עושה חסד עם אנשים. נכון. אני באמת, התרגשתי ממנה מאוד, ראיתי אותו כמה פעמים. אתה מכיר את התוכנית הזאת? לא. זה הבוס של, נגיד, רשת של איזה, לא יודע, מה סתם, איזה רשת בלי שמות, מתחפש, הם לא מכירים אותו, בא לי איזה סניף, מתחיל כאילו עובד חדש, מתחיל לעבוד שם, והוא מכיר את העובדים, והוא קולט מי העובד זה, ואז הוא מצ'פר את העובד שהוא... אה? מצ'פר אותו, את העובד שהוא... זה, מרים אותו דרגה, שולחת אותו לקורס. אני אמור את שאני מספר את זה, זה דברים מרגשים מאוד. והיה פתאום הוא קולט, ואדם שעובד... העניין של מעמדות, כאילו. מעמדות זה... וגם... זה... לזהות כן. גם. זה... תראה, זה הסדרה הזאת במהלכה, זה התשובה האקטיבית שלי, שאתה יודע, זה... לעונה השנייה הגעתי עם כיפה על הראש, אבל זה תוכנית שכבר... הייתי כבר בתוך ההשפעה של רבנו, של רבי נחמן, וכבר הייתי בתוך... לא ידעתי שבעצם אני עושה סדרה על נקודות טובות. לא ידעתי שהסדרה היא בעצם שאני הולך, כי במה עשינו בפועל? אנחנו חיפשנו אנשים מעוררי השראה, אנחנו קראנו להם, אנשים טובים. והאנשים הטובים האלה, בחרנו אותם פינצטה, כאילו ידענו למי אנחנו הולכים. ממאות העובדים, ליקטנו אותם אחרי זה, שהוא גם בן אדם, והוא גם מנץ', והוא גם ראוי, וגם עשינו את העבודה הזאת. ואז הבאנו את הבוס, הפגשנו איתו, וגם על המסך אני הקפדתי שכל האנשים, היה לי פיקשוש אחד בעונה הזאת, בעונה שנייה כבר לא היה, שכל האנשים, אני רואה אותם בנקודה טובה, אף אחד, כולם טובים, כולם, ובסוף כל פרק אני ידעתי למה אני מכוון. הייתי שאני מכוון לרגע שהבן אדם יושב בבית, אני ראיתי את הבן אדם שיושב בבית, והוא יראה את הזמן הזה, והוא יראה שהטוב מנצח. שהטוב מקבל את הגמול שלו. הטוב מנצח. הטוב מנצח. ממש מרגש, באמת. מי שלא ראה את זה... באמת, זה דוקומנטרי... זה נקרא דוקו ריאליטי. צנוע, דוקו ריאליטי, אין בעיה לראות את זה, כן? זה משהו גם מעניין מבחינה אנושית, איך בן אדם לוקח מישהו וכאילו מהשפוט ירים אביון, כאילו לא... השם עושה את זה, אבל דרך... אותו מנכ״ל, לוקח איזה עובד זוטר ומקדם אותו, פתאום נותן לו מכה, נהיה מנהל סניף. כן. למה? כי זה מי שאכפת לו באמת, זה יפה, שהטוב... שהטוב מנצח. אז הטוב מנצח בקולנוע היום? לדעתי כן. זה תמיד היה ככה, יש... הטוב מנצח בקולנוע? כן. האם יש... כי מבחינת תמיד יש סרטים שאו ש... כן, דיברנו על זה פה. בסיניות. יש סרטים שהם... הם מאשרים את המוסר, ויש סרטים שהם סותרים את המוסר. למשל, כמו סרטים כמו טרנטינו וזה, שהם סתרו את המוסר. כאילו שדווקא הרשעים עם הגנגסטרים, עם החבר'ה שאתה מזדהה איתם, אתה אוהב אותם. זה עניין של אמריקאים, אבל. כן. זה האנטי-גיבור. זה העניין של האנטי-גיבור. שמה? למה צריך את זה? כי, לא יודע, אולי זה תהליך, זה תהליך שתהליך בקולנוע, שהדרמה פעם הייתה לוקחת את הבן אדם המושלם בטרגדיה היוונית, כן. טוב, זה חפירה. לא, אבל נגיד, מה? אבל כאילו התהליך הזה שדווקא לספר סיפור דרך אדם חוטא, למשל החטא ועונשו, זה התחיל כן. בספרות.
אני בבית שאן, אבל אני קראתי את החשבון שלו. של דוסטויבסקי. אז מה? בעצם הוא לוקח אדם שיש לו רצון אז, הוא רוצח בסוף סקנה שיש לה כסף, זה מה שהוא עושה, אבל אתה כל כך מזדהה איתו, אתה נכנס לנה, זה בעצם המהלך שנעשה באומנות. כלומר, אני אגרום לך להזדהות אסתטית עם כל אדם יצור בעולם הזה. אז כן, כן, שם התחיל דווקא הבלבול בין טוב לרע, ואני חושב שהקולנוע היום במצב שהוא, שלא רק הקולנוע, זה חברה. שהיום אתה לא יודע מה טוב ומה רע, זה כל העניין הזה, שהכל מבולבל. אבל גם כשהרע מנצח, הצופה, הוא ידע כבר, הוא יודע מה טוב. זה עדיין כאילו, לא מבלבל, לדעתי, זה לא מבלבל את ההבחנה של הצופה. זאת אומרת, גם אם הרע ניצח, אני אומר, אוקיי, זה לא נכון, אז כאילו, אני יודע איפה לבחור. כאילו, מראים לי איפה לא ללכת. כן. ככה אני מרגיש. אולי הקולנוע האמריקאי, עדיין, קטע הזה של הטוב מנצח. אז דן, התחלת לשמור שבת, ולאט לאט זה, ואז הקמת את הבית? לא, לקח הרבה זמן. מה? סיימתי לימודים, התחלתי לעבוד, שלבתי בתעשייה. מה עשית בתעשייה? רוב העבודה שלי הייתה בעיקר תוכניות בישול, ריאליטי, דברים כאלה. ביימתי המון סרטים לגופים יהודיים. ואתה היית עם כיפה? לא, לא, ממש לא. למה? בהתחלה בכלל לא הרגשתי שאני צריך, לא הרגשתי שזה לא היה חלק מהחיים שלי בכלל. רק אחרי, גם אני, אחרי שהגעתי לרבנו, הבנתי שאני צריך לשים כיפה על הראש. והייתה איזו הפקה של תוכנית, הפקה חדשה, שאני לא מכיר אף אחד על הסט. אמרתי, אני אבוא עם כיפה, הם יחשבו שככה נולדתי עם כיפה על הראש. אני מגיע, אני רואה את כל החברים שלי על הסט, נהייתי אדום, פחדתי להיכנס. שמה? אני רואה את כל החברים שלי בסט, ופתאום רואים אותי עם כיפה, כאילו, אתמול היית בלי, היום אתה עם. חשבתי שאני לא הולך להכיר אף אחד על הסט, זה סט חדש, תוכנית חדשה. חשבתי שאני לא מכיר אף אחד. פתאום אני בא, אני רואה שאני מכיר את העוזר במה, את המפיק, את הזה. אמרתי, כן, ברוך השם, וזה, התחזקתי, הייתי אצל רבנו, אני קצת לומד, אני קצת מתחזק, וזה חלק מהתהליך. היה קצת מביך, פתאום הבנתי מה המשמעות של כיפה על הראש. מה המשמעות שלה? כשאתה, לפני שאתה שם את הכיפה על הראש, אתה רק חושב מה יגידו. אתה לא חושב על המשמעות של בנם ששם כיפה על הראש, זה אני עבד השם, אני בחרתי כיוון. אתה לא חושב על המשמעות של זה, אתה רק חושב רק מה יגידו. ואז כששמתי את הכיפה על הראש, אני זוכר שחזרתי מהיום צילום, במונית לבית, אני אומר, בוא'נה. עכשיו, להוריד את זה, אני לא יכול, אני אספדיך אותך עכשיו, כאילו, מה, איך אני לא יכול להוריד? אתה אומר, היה לך רצון להוריד את זה? אמרת, אני הגזמתי, עברתי את הגבול? כן, נראה לי שזה היה, פתאום חשבתי שעשיתי את זה מהר מדי. כאילו, בוא רגע, בוא נחשוב. מה עכשיו, למה פחדת? שיחשבו עליך שאתה, שלא יתקבל אהבה, יתחקו ממך? התביישתי, כאילו, מה, אתה מניח תפילין, אתה שומר שבת, מה, אתה מהפרימיטיבים האלה, אתה מהמוזרים? כאילו, התביישתי. שלא יקבלו אותך. התביישתי להיות יהודי. לא תהיה בקבוצת השווים, לא יקבלו אותך. אתה יודע, התעשייה רובה, ברובה, זה אנשים שהם לא בדיוק נהנים. כאילו מחוברים לזה. כן, מחוברים לעניין. כן, התביישתי. ומה עשית עם אוכל בסט? הייתי, בהתחלה הייתי... יש קטרינג שהם לא קשרים בסט. אז בהתחלה הייתי אוכל רק סלטים, או בודק מה אני יכול לאכול, ודברים כאלה. אחרי זה קצת, עם הזמן קצת, החלתי להחמיר יותר, ובסוף אני הייתי פשוט מקבל, במקום לאכול עם הצוות, הייתי מקבל כסף, הייתי אוכל איפה שאני רוצה. וזה לא הרגשת בדידות עם זה? לא, לא, דווקא. אני אגיד לך את האמת, אני אספר לכם. אני הייתי בסדרה, אחת הסדרות, לא מזמן, לפני 5 שנים, אני 15 שנים בתשובה. ודווקא שם שיחקתי באדם חרדי, והיינו בהפקה, ואז היה קטרינג כשר, הם ביקשו, זה פתאום התחלף הקטרינג. אני גם שמתי לה, פתאום לא הודיעו לי, אני שמתי לה, הסתכלתי, אמרתי, זה אוכל אחר. מה, שאלתי, עכשיו, אני לא אומר שעושים רעש מכשרות, אני ממש לא אוהב. מה, זה כשרות, זה, מה זה, אני בסט, גם רבנות אני יכול להסתפק בה, אם אין לי איזה... אני משתדל שהבשר יהיה, בהחשב שאני... אז אני שואל, מה זה? אז אומרים לי, לא, זה לא כשר. אז אמרתי, אני לא יכול לאכול פה. אז אמרתי להנפיק, אני לא יכול לאכול פה. אז הוא אומר לי, בסדר, נביא לך איזה, תלך לאכול שם, באיזה מקום. אותי לא, אני לא רוצה לאכול שם, אני רוצה לאכול איתכם. הפסקה, אני יושבתי עם הצוות. אז הוא אומר לי, טוב, אני אביא לך איזה משהו, הביא לי איזה משהו כזה. הלאפי, שוואר. לא, הביא לי איזה משהו, אחרי הרבה זמן שכבר נגמרה הפסקה, עד שהם הביאו, עד שזה. וגם כאילו ראיתי שנהיה מתח. והאמת שאני היה מתח שאני לא היה לי נוח איתו, כי אני, הדרך שלי זה אהבת ישראל, כאילו, וראיתי שכאילו, זה נהיה מתח עם המפיק. אז למחרת הוא אמר לי, אתה רוצה לאכול במסעדה שם? אמרתי לו, סלע, אני אוכל, כאילו, הלכתי לאכול אוכל כשר במסעדה ליד, איפה שצילמנו,
ולצערי מצאתי ג'וק בתוך האוכל. אז הנה מה הקשות. אמרתי, וואלה, זה השם נתן לי על זה שהקפדתי עליהם ככה, נתן לי באוכל הקשר. אבל הקטע הזה שפתאום עוצרים את הכל, יש הפסקה של שעה בתוך עשי צילומים, 12 שעות עבודה מינימום, בוא נגיד. פתאום אתה רוצה להיות עם החברים שלך, ואז הם נותנים לך איזו חמגשית כזאת. זה לא... אני שמחתי דווקא, הרגשתי שאני מקדש את השם, והנה, למרות הפיתויים של הבופה המפואר וזה, אני דווקא אוכל את זה, הרגשתי כאילו... איזה... מבט יש לך, אז תהיה בריא. האמת, גם אני מרגיש ככה היום, אבל הייתה לי תקופה שזה לא... האמת שאני היה לי גב, אני תמיד הייתי עובד עם בועז נתן יעקב, שהוא... הצלם, הצלם חבל לי. הצלם. הצלם. אוקיי, אז אתה בתוכניות האלה כריאליטי, גם היה לך את התוכנית הרווק. כן. כן? הרווק, שזה גם, זה... ימי אלול, כן. לכבוד אלול. לכבוד אלול, בסדר. לא, למה לא זה? מה אתה עושה? אתה היית בתהליך, מה? כן. אם הקדוש ברוך הוא רוצה אותך, מההתחלה דתי, אמור אותך בבני ברק. אבל הוא לא עשה את זה. לא בטוח מה קורה גם כן, כן. נכון, זה התהליך שאנחנו עושים. אולי ברשת כאב להם שעם ישראל לא מספיק מתחתנים. כן, מלא, מלא בנות. זיווג. הביאו להם רווק אחד. ששת ימי בראשית. בת קול יצאת. מה, זהו, אתה סיפרת לי שהייתה שם אחת שהייתה בטוחה שהוא, החתן הזה, הוא זיווג משורש נשמתה. כן? כן, ש... זה, תשמע, זה... כמה שקר יש בעולם הזה? יש בזה, זה עולם שהוא... אז מתי אתה מזהה את השקר? אני מזהה את השקר כל הזמן. זה לא קשור. לא, שם, ואז מתי התחלת? אבל הוא לא, השקר הוא לא... השקר, כאילו, הוא לא לקח אותי למקום הזה דווקא, אבל זה שזה שטויות, זה שזה זה שזה טריק ומניפולציה, זה תחושה שאתה מסתובב אותה, אבל אתה יודע, זה יכול... אבל לפעמים זה לא רע. אני פעם היה לי מורה למשחק, מישה לוריה. הוא אמר לי, תקשיב, גלן, תיאטרון זה שקר למען אמת. נכון. אבל הוא צודק, וגם קולנוע. זה שקר להעביר... אבל יש הבדל בין אומנות לבידור, זאת אומרת, נכון? יש קצת הבדל, לא? זה לא אותו דבר. אני לא בטוח. לא? אני לא בטוח, כי בסופו של דבר... גם אומנות רוצה להי בידור. ההשפעה... בסוג של בידור יותר גבוה, כאילו. בדיוק. זה רק לכמה... לאיפה אתה מכוון, כמה אתה רוצה... העומק. אם אתה אומר, אני תוכנית טלוויזיה של ריאליטי שצריכה לעשות ככה וככה, אז אתה אומר, אני מכוון לילדים מגיל... אתה יודע בראש שזה... כדי שזה יצליח, אתה צריך להיות גם ילד בן שבע, יראה את זה וגם... לא, אני לא מדבר על הדחפים המסחרים שלאן אתה מכוון. אני מדבר על העניין שהקולנוע, היצירה, פונה לצלם האלוקים שבאדם. זאת אומרת, אתה רוצה לעורר אצל האדם חמלה, אתה רוצה לעורר אצל האדם רצון לעשות מעשה טוב. ופה אתה רוצה לתפוס לו את הראש כדי שיראה את הפרסומות. ופה אתה, כן. אבל הנה, אני אתן לך דוגמה, בוס בהסוואה שאני... אבל זה תופס, אז שאלה למה. כן, תופס חזק, סליחה. זה רק הפורמט שאתה עובד בו, כי בסופו של דבר, אני אומר לך שאתה יכול לעשות באמצעים האלה טוב, פשוט להגיע להמון אנשים, ואולי עם פחות עניין של אומנות, אבל בסופו של דבר, מה אתה רוצה? אתה רוצה, זה הכל אמצעים של תקשורת להגיע ללבבות ולמוחות של אנשים. אז רגע, שתי שאלה, אז עכשיו אתם, היום אתם מרגישים שליחים, כאנשים רוחניים, פעם אמרו, חבר'ה, אל תלמדו טלוויזיה, זה של העולם החילוני. היום הבינו, פתחו בתי ספר בכל מיני מקומות, במקומות דתיים, אפילו גם חרדים, איך זה, ביד בנימין, איך זה נקרא? תורת החיים. תורת החיים, וזה, כוס... לומדים. אמרו, אוקיי, במסך הזה נביא את הקדושה. פעם היה הפרדה. אז היום מבינים שצריך שבאותו צינור שיורד את התאומה, גם צריך לראות את הקדושה. אז עכשיו... אתם כאילו עכשיו במסגרת של יצירה יהודית? יש כזה דבר כזה, יצירה יהודית, טלוויזיה יהודית, קולנוע יהודי? שאני... אתה עשית סדרה על בן איש חי, לא? אני עשיתי סדרה על בן איש חי, אבל שוב אני אומר, באמת, לא יודע, אולי זה לא מתאים לזה, אבל האומנות היא פונה למשהו בראשיתי יותר. זאת אומרת, משהו שיפעיל את אותו רגש אצל היפני שיושב בזה, או אצל האמריקאי. האומנות היא פוגשת את האדם ברמה הבסיסית. זה לא יהודי או נוצרי, זאת אומרת, זה משהו הרבה יותר בסיסי. אבל יש חיבורים. המקום של היהודי זה אולי מקום יותר מוסרי, כמו שאמרנו. רגע, שנייה, אני אעצור אותך. טוב, הרע. בסרט כמו של שולי רנד, נו... אושפיזין. אושפיזין. אז באושפיזין, אני יודע שיש הרבה שעשו תשובה דרך הסרט הזה. אבל לא נראה לי שיפנים יעשו תשובה דרך הסרט הזה. נכון. כי הסרט הזה, בתוך שליחות שהוא עשה את זה, הוא עורר אותו. זה מעורר את הנקודה היהודית, זה לא... יפני לא יחזור בתשובה מזה. יגיד, סרט הונטוני, ג'וזו, יפה, כאילו. אבל
אז זאת אומרת שיש כן... שכנעת אותי. השפעה יהודית. הנה, עכשיו אני אלך, אני אעשה קונה יהודית. אז אתה אומר, אתה צריך לעשות קונה יהודית. לעורר את הנקודה היהודית. אתה יודע, כן. אני במופעים שאני עושה, אני מעורר את הנקודה היהודית. גם התוכנית הזאת כדי לעורר את הנקודה היהודית, מה... לעומת זאת, אבל למלא את החלל כן הגע ביפני. אז... הגע ביפני, אבל מה, הוא הלך להתחתן? לא, אבל הוא... הוא ריגש אותו כסרט, כיצירת אומנות, היפני יתרגש מלמלא את החלל. ברור, זה לא קשור. אנחנו כן צריכים לשאוף לעשות את מה ששמירה... כמו שפיזינר ירגש את הטורקי, זה לא משנה. אם הוא יבין את הסיפור של אתרוג והמהות של זה, אז כן. אוקיי, אז עשית סדרה על הבן איש חי. זה לא סדרה שאתה שמח בה, שסדרת ילדים, הזכות ענקית להביא לילדים את הגאון הזה. כן, זה דמות שהיא בעצמה, היא מעוררת השראה מהמקום הזה שהיא... טוב. הילדים שלי ראו את זה, אני ראיתי אתם. סדרה מצחיקה, מרגשת, על הבן... לעשות סדרה על הבן איש חי. מי חשב על זה? אבל הנה, זה עובדה, זה אפשרי. נכון. עשיתי סדרה חכמי ספרד, כמה לרבי יהודה הלוי אלי בן עזרא, סדרה דוקומנטרית, אבל... כמה אושר, אני קיבלתי מזה, כמה אושר, אנשים קיבלו מזה, אנחנו לא יודעים כמה השפעה יש לדברים האלה. אני זוכר פעם אחת עצרה אותי איזה, בצפת, באיזה צימר, בבוקר, מנקה של החדרים, רוסי, אומרת לי, אני כל כך אוהבת רבי יהודה לוי, אבן עזרא, זה כל כך טוב, זה כל כך יפה. ועצר אותי איזה ארס בתחנת הדרך, הוא אומר לי, בוא נה, אתה מסבירת מספר אחת. אני יודע, אמרתי לו, מה אתה מדבר? לא הבנתי, הוא אומר, ראיתי כל התוכניות שלך. אמרתי לו, מה אתה אומר? חשבתי, הוא מדבר על טירונות, הוא אומר לי, מה קרה לך? אני אמרתי לך, חמי ספרד. איזה יופי, יהודה לוי. אז מה אתה היום עושה? אני היום, מה שאני עושה הוא לא הייתי אומר אותו בתור יצירה שעוסקת בתכנים יהודיים. אני היום עושה סדרה עם צבי חזקאלי על דוקומנטרית, על האסלאם בעולם. נו מה? אז זה לא שליחות? זה מה שאני בא להגיד, שאני מרגיש שליח מאוד גדול. אתה עושה את זה איתו? כן. אתה יודע שאנחנו חברים. כן, כן, אני יודע שאתם חברים. מה אתה אומר? אתה נסעת איתו עכשיו, זה אוף, אפשר לדבר על זה שעות, אבל זה לא שליחות. זה שליחות. זה גאווה יהודית. נכון. שלא מפחדת להיכנס לתוך... אמת. לתוך הלוע של הרוע. נכון. ולעשות משם, להוציא משם החבר'ה, להעיר את העולם, להגיד, תראו מה קורה פה. נכון, אבל שתראה את זה... אתה גם תעשית את הפרק, תעשית את העונה הראשונה? לא, את הסדרה לא. לא, הראשונה לא. שהיא חסתה מה הולך להיות באירופה. כן. את ה... אבל זה דוגמה למקום שמי שיראה את זה על המסך, לאו דווקא יזהה שהנקודה היהודית היא העניין. זה לא נמצא כזה בתוך, הנה בוא נעבור כן. לפינה היהודית, אלא מכיוון שמי שעושה אותה הם אנשים, צבי ואני, אנחנו אנשים שאנחנו עושים אותה מתוך מקום אמוני, כן. מתוך מקום יהודי, אז נקודת המבט שלנו היא כזה, אבל אנחנו באיזשהו אופן משוחררים, לקטלג אותה כיהודית. סבבה, נכון. והעוצמה שזה לפעמים היא מאוד מאוד חזקה, כשזה עטוף. הרב אלפרין, זיכרונו לברכה, המתאבק, מנואל אלפרין. שאם היה משקפיים, משקפיים, אופטיקה, אלפרין. זה היה שלו. אז הוא היה מתאבק, והוא היה אלוף עולם בהאבקות. והוא היה דתי, שומר תורה ומצוות, היה מחובר לרב שך ולחזון איש, וקראתי את הספר שלו. והוא מספר על איך שהוא בהפקות שלו, זה היה אחרי השואה, היהודים היו באים לראות, שכל כך הרגישו חלשים, שקראו אותנו לגזרים, הם באו לראות יהודים מנצח גוי. זה בשבילם היה, העיר להם, החזיר להם את הגאווה היהודית, אז זה לפעמים פעולה כאילו שהיא פשוטה, אבל היא יכולה להרים בן אדם מהמקומות הנמוכים. אז זאת אומרת, אז הסדרה כזאת היא בהחלט סדרה יהודית, אני חושב. היא לגמרי, אבל היא לא תוגדר אתה יודע, לפעמים יש גטאות כאלה של הפינה היהודית, של פינת המסורת, נעבור לשידורי המסורת. לא, זו תוכנית שהיא... מיינסטרים. מיינסטרים, היא לערב, לכל המסורת. אז גם דן הצליח לעשות תוכנית מיינסטרים, שקראו לה חוזרים קדימה, נכון? לקחת האומנים חוזרים בתשובה, מכל מיני אומנים, אומנויות, כן? והבאת אותם לדבר על התהליך ואיך הם... איך הסדרה הזאת בעיניך? מה, היא יצרה פה איזה משהו בשיח? לדעתי נתנה אומץ להרבה, כאילו, אם נסתכל על כמות האומנים, אני זוכר שהיה לי רשימה של כל האומנים שחזרו בתשובה בארץ עד התוכנית.
וידעתי שיש עוד כמה שלא לא, לא מדברים על זה. ונראה לי שהיא נתנה אומץ קצת לאנשים לפתוח את הפה, כי אחרי ש... קיבלתי גם תגובות מאנשים, אחרי שהסדרה יצאה, עוד אחד התחיל לספר שהוא שומר שבת, אחד מניח תפילין, אחד הולך לשיעורי תורה, כאילו זה נראה לי... יוצאים מארון הקודש. נראה שזה נתן כוח. מספר איך התחלת את הסדרה. תפרגן לחבר שלך. האמת היא ש... אני השתתפתי בסדרה הזאת, כן? חוזרים קדימה. האמת שהחלק הכי קשה בסדרה היה לגרום לאומנים בעלי תשובה לבוא ולדבר על התשובה שלהם, כי זה עכשיו יכול לדפוק להם את העסק, סליחה על הביטוי. כן. ולא הצלחתי לגייס אף אחד עד שגולן היקר, הראשון שהסכים, באמת, אתה יודע את זה? כן, אתה אמרת לי. אתה הראשון שהסכמת. לא ידעתי שהסכמתי, אבל אתה אמרת לי. אתה הראשון שאמרת, כן, אני בא להשתתף, לא עשתה לי יותר מדי צרות, זרמת איתי. ואחרי זה התקשרתי לכולם, אמרתי, אם גולן משתתף. אה, כן, גולן, גם אני בא. כולם הסכימו בגללך, בזכותך. ברוך השם. ברוך השם, ותודה לאל. השם נתן לי לעבוד אצלו בהפקה. ועל היו לך גם התנגדויות, היו פחדים של... לא, עם הסדרה, לשדר אותה, מה... הייתה מגמתיות של החזרה בתשובה בסדרה הזאת? האמת היא שהשם, עכשיו כבר מותר לדבר על זה, כי ערוץ אחד התפרק, עכשיו זה בתאגיד, אבל אני הייתי הולך לשיעורים של הדף היומי, אצל הרב יצחק בצרי, ומדי יום שישי מגיע מנכ״ל ערוץ אחד לשיעור הזה, יוני בן מנחם, ולאט לאט ככה התחלנו לדבר, ואז אמרתי, אני חייב, יש לי דבר, זה כתוב במגירה שנתיים, מחכה כאילו כבר שמישהו יעשה עם זה משהו. ערוץ 2, כאילו, עשו לי כל מיני תנאים, בהתחלה זה אמור להיות ב... אני לא זוכר רשת או קשת, אבל אברי גלעד אמור להנחות את זה באיפה שהוא היה, זה טאלנט שלהם. וזה נפל, ואז אמרתי, טוב, יוני, חייב להכניס את זה ליוני, חייב להכניס את זה ליוני, והוא קבע לי פגישה עם מנהל תוכניות, התחלתי לעבור את כל התהליך, וברוך השם. נראה לי שהוא שמו אותו מנכ״ל בשביל להוציא את זה. כן, אז דרך הבית מדרש, וזו הסדרה שהשפיעה הרבה, הרבה טוב. כן, ברוך השם. ואנשים ראו את זה, וזה השפיע, זה חיזק אנשים. אז מה עשיכם היום? אופיר, מה אתה עושה? אני בעיקר, הייתה לי זכות גדולה לביים כמה סדרות ילדים בערוץ מאיר לילדים, שזה ערוץ אינטרנטי בעיקר, הוא נמצא גם ב-S והוט, אבל הוא מייצר תוכן, כמו שאמרת, בן איש חי או תוכניות ילדים. תוכן יהודי לילדים, איזה זכות זאתי לעשות דבר כזה? כן, אני זוכר שהסדרה הגדולה האחרונה שעשינו, הסוד של ירושלים, בעצם, מה שהכנה, מה שנקרא, העלינו על אמריקה את ה... את הסיפורי חז"ל, האגדות של החורבן. כן. וואו. על רבי יוחנן בן זכאי, שיוצא בארון מתים, ועל הקנאים, וזה בירושלים. ובאמת עשינו סצנות ש... ואז מישהו אמר, כאילו, איך לא עשו את זה עד עכשיו? יש לנו באמת ב... כזה מטען. כזה מטען גדול ודרמטי. זאת אומרת, חז"ל כותבים לך גמרות שאתה קורא כן. ויש לך... הם יודעים לכתוב. כן. וכנראה... עושים טיולים במקומות אחרים, עד שמגלים שהדבר... האוצר פה. נמצא אז רגע, וכמה בערך צופים, אתה יודע? כמה ילדים צופים בזה? אני יודע שיש 12,000 בתי אב שמנויים על הדבר הזה, אבל... כל מיני זה כל מיני שרואים. אני יודע שיש שחקנים שעושים הפקות גם חילוניות וגם... והם תמיד מתקשרים אליי ואומרים לי, אתה לא מבין, אני בא לזה, הם מדברים איתי על הבן איש חי. זה אכן מגזרי, אבל זה תופס. זה גם יתרון, כי כל המגזר בעצם רואה את זה. אתה מה עושה? אני מסיים את הסדרה, אני עורך עכשיו את הסדרה, סדרה דוקומנטרית על האסלאם. וצריכה להיות בחורף. מרגש. כן. הפעם הלכתם יותר רחוק. כן, זה פרויקט מאוד... הם הלכו יותר רחוק. אפשר לדבר, אפשר לדבר יותר מדי. אבל הלכתם רחוק, ממש. כן. נכנסתם בפנים, בפנים. כן, זה היה ארוך, נסענו הרבה, הסתובבנו במקומות, נכנסנו, התחפשנו, יודע, ארזנו את הפאות, ארזי את הפאות, אתה יודע, יוצא... ארזת את הפאות, זרק. אתה הולך לראות, אתה יודע, אתה נכנס כל מיני מקומות, תראו, בחזות כזאת, אף אחד לא התקרב. זאת אומרת, אתה אומר, דש? לא, יותר, האמת היא, קצת... אם היית מוריד את השפם, זה... זה ככה, אז אני מוריד את השפם, מורז את הפאות, שם... הורדת את השפם? כאילו, עשיתי כזה כמו אחים מוסלמים, אתה יודע, שעושים כזה ככה. יותר אני הייתי בלוק של היפסטר אירופאי כזה, שאתה יודע, אני המתחד שרוצה בפס... אני המתאסלם, בדיוק, אני שצפיק נותן לי מכה על הגב, ואומר, אללה, תפסנו אותו זה, אנחנו נחזיר אותו בתשובה, נעשה אותו מוסלמים עוד רגע. ואתה לא מדבר ערבית. אז אני שותק, יש לי קצת ערבית, מעניין בראש, מקום מסובכים, אני מחכה באוטו ועושה את זה, אבל... תראה, איזה שליחות, איזה שליחות. ודן עוסק ב...
אני האמת שאחרי חוזרים קדימה ומפגש משמיים, קצת לקחתי צעד אחורה, יותר נותן שירות לשוק פרטי, עמותות, ארגונים, ישיבות. מדי פעם אני כותב ומגיש דברים, ומתפלל. בעזרת השם. כן. אז תשמעו, אני יושב, אני רואה פה שלושה אנשים יצירתיים, כל אחד עם היצירה שלו, ואומר לעצמי, זה כוח שיש, שצריכים להתחבר גם, אנשים צריכים להתחבר ולעזור אחד לשני. אתם מרגישים שיש צורך להתחבר עם כוחות של אנשים שהם גם בתהליך דומה לשלכם, וזה נותן דחיפה לזה שאתה עושה את זה עם צבי. זה כבר שפה. אני עזבתי, אני לפני כמה שנים, החלטתי שאני לא, הרגשתי שאני לא יכול להמשיך יותר לעשות, לסוג מה שעסקתי, והשם החזיר אותי. והפגיש אותי עם צבי ובאומן של שנה שעברה, ואמרנו, בוא נעשה סדרה ביחד, ומאז, וזה הבדל של שם, כשאתה בא, כי הסדרה שלנו היא, אנחנו עושים אותה לצורך העניין בקשרות מלאה. כאילו, אנחנו טובלים בבוקר, מתחפשים והולכים למסגדים, אתה יודע, זה כזה, זה מין כאלה מהלכים, וזה, לי, אני חושב שאם לא הייתי מחובר עם, עם, עם עוד, עם צבי למשל, לא הייתי יכול להיכנס לתוך כזה מהלך, אותי זה יחזיר פנימה ונתן לי אפשרות לעשות מקום שאנחנו עושים את ה... זה שימח אותך, זה חיזק אותך. אנחנו עושים את המעטפת שלנו, שאנחנו נשמרים בלימוד, בכל העניינים, בתפילות ובכל המהלכים שלנו, ועושים את הטלוויזיה, ועושים את מה שצריך, ואנחנו נשארים... שאני לא יודע, לצאת ככה לבד, אני לא בטוח שזה היה לי אפשרי או נעים, נגיד את זה ככה. כן. טוב, אז מה נברך אתכם? נברך אותנו, שיהיה לנו שנה טובה ומתוקה. שיהיה לנו רק הרבה יצירה יהודית, כי יש יצירה יהודית. וצריך לכוון ליצירה אני חושב, שיצירה שמרוממת את נפש האדם, לפחות מביאה אותו. אהבתי את ההגדרה הזו שאמרת שבוס בהסוואה, זה מוכיח לאנשים שהטוב קיים והוא משתלם. כן? ו... הטוב קיים ומשתלם. נעשה סרטים טובים. אמן. שתעשו סרטים שאני אשחק בהם. אמן. שיהיה קרן לקולנוע חרדי. לקולנוע... כן, יש כל מיני קרנות לקולנוע. זה עכשיו הכותרות או מה? קולנוע יהודי, לא חרדי. אפשר להגיד את האמת? זה מראה לאנשים שהטוב מנצח. אתה חותם על הדבר הזה. אבל זה סדרה יפה מאוד. מה זה הדבר? הייתי משיחי שם, זה יותר מזה, הלכתי עוד יותר. אפשר לשתות את התפורה? אמרתי, אני אעשה משהו משיחי, כאילו, אני אעשה בלי שעשים לי את זה. לקחתי שיר שלו, אמרתי שאני לא... אמרתי, תארו לכם עולם יותר, פשוט עם משהו ככה, ואנחנו שם הולכים, ואמר, תבכו קצת, בסוף תקבל קצת משיח. קשור לראש השנה. מי נשים לב? קשור לראש השנה, כי השופר הוא דבר טמא, לא? והתקיעה בו היא טהורה, זאת אומרת, הפורמט הזה זה דבר טמא, אבל יכול להיות שבגלל שאתה היית שם, אז התקיעה הייתה טובה. אני חושב, בדיעבד, אז לא הרגשתי ככה, אז הרגשתי מיוסר וכאילו וקרוע, אבל בדיעבד, אני מבין שהייתי שליח לגמרי, והשם סידר הכל, נתן לי שם מתנות, אני לא התכוונתי, אני לא... אני באתי, היה לי זה... אתם למדתם במקומות כאילו שנחשבים סן שפיגל, איפה... הדסה, כאילו... זל. זה מקום שנפתח. אבל הרבה פעמים באים אליי חבר'ה שדתיים, שאומרים, לא, אני רוצה ללמוד במקומות ששם יותר מקצועי, כאילו, ניסן נתיב, ללמוד משחק, ניסן נתיב, בית צבי, לא רוצה ללמוד במקומות של הדתיים, כאילו זה פחות. אני אומר להם, קודם כל, לא נראה לי שתצליחו לשמור על עצמכם במסגרות האלה, לא תצליחו. זה חזק מדי וקשה מדי. אבל אני רואה, היום לוקחים בעצם את הכלים שהבאתם מהמקומות המקצועיים האלה, ואתם עושים את החיבור, שלמה קרליבך קרא לזה, שלמה קרליבך קרא לזה, היום עושים חיבור בין שם ויפת. כי שם זה היה אוהלה של תורה, זה צנוע, זה אוהל, זה, ויפת זה כל העניין היוונים והרומאים, זה כמה השקעה, משקיעים. אמא שלי אומרת, היא ראתה איזה סדרת ריאליטי, אומרת, צוות של 40 איש וכל כך הרבה תפורה וכמה כסף, על מה? על איזה רגע חולף כזה שהוא לא משמעותי. על איזה דמיון. אתה רואה סרטים, מין סטים מטורפים, על מה? בסופו של דבר, על מה הסרט? איזה מישהו פה הרג מי שבא, זה הרג זה, והוא זה נחמד, כאילו. זאת אומרת, אם כבר נשים, נרים כסף, נחבר את שם ואת יפת, שגם מגיע לתורה, לקבל
קבל כזה כמו אושפיזין, למשל, שהיה סרט מפואר ולמלא את החלל, ועוד סרטים שיעשו פה. וסדרה כמו שטיסל, שמצליחה ומקבלת, בפריים טיים, מקבלת מקום. אז נברך אותנו כיוצרים, אני מחליט אותי ביניכם, שנזכה לעשות יצירה יהודית מפוארת, כמו שעושים בית כנסת מפואר, שיהיה לא רק יפה, שיהיה בו גם תוכן אמיתי, שירגש אנשים, שיחבר אנשים, שיקרב אותם לעצמם, לליבם, לשם יתברך. אז תודה רבה לכם שהייתם איתנו בחוט המקשר. אני חושב שהתחיל אתכם הייתה גם ממש, היה הרבה חוט מקשר. עולם של במאים.